היי, אני ליאור מחברת ג'ובמאסטר, והיום אדגים כיצד יוצרים התראת חיפוש. לאחר שביצענו חיפוש, ניתן ליצור התראה. כך, נהפוך את החיפוש הנוכחי לחיפוש אוטומטי שיבוצע עבורכם פעם ביום. נחפש לדוגמה את המונח ג'ובמאסטר. בתפקיד נרשום מחירות, ונלחץ על כפתור חפש. כעת נוכל ליצור התראה בלחיצה על צור התראת חיפוש. כל ההתראות שניצור יישמרו בעמוד התראות. נעבור לעמוד לראות את ההתראה שיצרנו. כאן אפשר לראות שההתראה מוגדרת לפעם ביום. בקלות אפשר לשנות את זמן ההתראה לפעם בשבוע. לצד שם ההתראה תוכלו לראות את כמות הפרופילים החדשים שנמצאו. מכיוון שרק יצרנו את ההתראה הנוכחית, נוכל לראות אם נוספו פרופילים חדשים רלוונטיים רק מחר. כשנרצה לצפות בפרופילים המשויכים להתראה, נלחץ על הכרטיס המוצג. נוכל לראות שמסך זה מזכיר מעט את מסך תוצאות החיפוש, אך הרשימה כרגע ריקה מכיוון וההתראה זו רק נוצרה. את הרשימה שתופיע ניתן לסנן לפי פרופילים שטרם נצפו, כאלו שכבר ראינו, או להציג את כולם יחד. בנוסף, ניתן להריץ מחדש את החיפוש השמור ולהציג את כל הפרופילים הקיימים במערכת, גם אלו שהיו קיימים לפני יצירת ההתראה. בסרטון הבא אדגים איך יוצרים קשרים עם משתמשים אחרים ברשת. בהצלחה!